תלמידים יקרים, היום אני רוצה לדבר איתכם על הנושא של שאילת שאלות. אני רואה אצל הרבה תלמידים שהם מתביישים לשאול שאלות את החברים שלהם, את המורים שלהם, במהלך השיעור, כשהם בבית, ולמה? למה הם מתביישים כל כך לשאול שאלות? זה כי הם מפחדים לצאת טיפשים מול הכיתה, מול המורים, מול התלמידים, וזה פשוט לא בסדר. כי אז מה שקורה זה שהם נשארים עם סוג של חור בהשכלה. הם מתקדמים בחומר כשהם לא מבינים את מה שהיה לפניו ואת הבסיס שלו, וזה לא טוב. עכשיו, כשאתם שואלים שאלות אתם נהיים חכמים יותר, אתם משתפרים ואתם בעצם יודעים טוב יותר חומר שמקודם אתם ידעתם אותו לא טוב ולא הבנתם אותו. אז בבקשה, אני מבקש מכם, תתחילו לשאול שאלות בכיתה את המורים ואת החברים. זה יעזור לכם לדעת את החומר טוב יותר ולהתקדם בו טוב יותר.